שחבר שלכם כל איזה יומיים קונה טיסן ומפרסם סקירה בפורום, איזה כיף לי, קניתי טיסן, טיסן, אני אוהב טיסנים, יופי. אז החלטתי גם אני לקנות מוסטנג, מיני מוסטנג, לא גדול ויקר כמו של החבר, אלא קטן וזול כמו שמתרסק. מוסטנג קטן, פיצי קטן, לא גדול. בעצם אני חוסך כסף, כי אם הייתי קונה מוסטנג גדול ושובר אותו, זה היה הרבה יותר יקר מלקנות מוסטנג קטן ולשבור אותו. אוקיי, אז בואו נתחיל. כן, מיני מוסטנג, פי 51 מ-R2 Hobbies. הדגם הוא Gripes Almighty. מאוד דומה בסקייל. מוסטנג! אמנם מוכרים את הטיסן גם בהובי קינג ב-49.99 בלבד. מוכן לטיסה, אבל עם סטאפ לשני תאים, ברשלס! אני העדפתי לחסוך $30 ולקנות אותו כקיט מ-R2 Hobbies. R2, למה זה כל כך זול? אתה צודק. הקיט מגיע במקור עם מנוע ברשט, עם גיר, אבל הם הכינו מראש גישה לבורג כדי להחליף אותו. במקרה נתקלתי במנוע אחר שגם מתאים לו מבחינת הצבע, הקסטרוניק 700 kV Outrunner ברשלס. הבנייה הייתה מאוד פשוטה. הם אמנם טוענים שזה EPO, אבל זה לא מרגיש כל כך כמו EPO. בסך הכל צריך 3 סרבואים קטנים, כחולים וחמודים ולהחליף את המנוע מקדימה, למרות שלא חייבים. יש כאלה שפשוט יוסיפו בקר ברשט ויטיסו את זה. תשמע, זה עניין, אני לא מתערב לך. לא יודע, בסדר, תעשה מה שאתה רוצה. אתה יודע מה? לא, אתה יודע מה? עוד דבר ששמתי לב בזמן הבנייה זה שזווית המנוע היא טיפה ימינה. זה הימינה. היא טיפה ימינה. אנחנו נבדוק את זה באוויר. הבאתי בכל מקרה שייבות, מקסימום אנחנו נחליף, נוסיף, נעשה לו, נפתח, נשים, ניקח, נלך, יש מוסטנג שהבאתי, נשים, יש בורג שאפשר, אולי. המבנה בסך הכל מאוד נוח לשימוש, יש לו חופה עם מגנט, דברים מסתדרים בפנים מאוד בקלות. מלמטה הכנף נסגרת עם בורג, וכל החלק התחתון הזה נשלף, ובעצם יש פה אפילו מקום לסרבואים, לבקר. אני שמתי בקר של RC טיימר, בקר RC טיימר, זה נהדר, סתם כי היה לי בבית, והאמת לא צריך כל כך הרבה. המנוע הזה לוקח 13 אמפר מקסימום. הגלגלים קצת ג'אנק, אבל אני לא מתכנן לנחות יותר מפעם אחת, אז בסדר. היי בנץ, למה יש לך פרצוף כל כך מיוסר? ריק, זה בגלל שתקוע לי בורג בתחת. אוקיי, הגיע הזמן לטיסת הבכורה, ובדיוק כמו נאסא, גם אני דואג שאיזה רוסי יעשה את זה קודם בשבילי. מוכן? מוכן. אוקיי, הגאים? היי! אפשר להמריא? מה הבעיה? הוא אחורי כמו לא יודע מה. נו? מרחף, לא יציב, אי אפשר לשלוט עליו. ומה קרה לו בנחיתה? סך הכל כנס להתנתק, מאוד יפה, תראה איזה סימטרי. יפה מאוד. בפרקים הקודמים של עלילות בנץ והמוסטנג, דבר ראשון, המדבקות של סימון מרכז הכובד לדעתי מודבקות בצד הלא נכון של הקורה באמצע. הניסיון לאזן את הטיסן על הקו הזה עם משקולות מאחור גרם למרכז כובד מאוד אחורי שדרש נחיתה בשיחים. באותה הזדמנות, כל מה שעשוי מפלסטיק שמודבק לקלקר התנתק. הגלגלים, נעילת הכנף ותושבת הסרבואים, ואז גיליתי שהחומר הזה הוא ללא ספק EPS. דבק CA רגיל פשוט מקרסם בו ועושה חורים. למזלנו אלוהים ברא דבק גורילה שפשוט פתר את הכל בצורה מאוד פשוטה, התנפח, מילא את החלל. את תושבות הגלגלים כבר הדבקתי עם דבק CA Foam Safe והרבה ממנו. נראה איך זה יחזיק מעמד. ובכל מקרה החומר הזה נסרט ומשתפשף מאוד בקלות. הטיסן הזה נראה מאוד מנוסה והוא עוד לא התחיל את הקריירה שלו. היום לצערי אני אצטרך לעשות את הטסט בעצמי. בנץ, אני מקווה שיש לך ביטוח. אוקיי, את הטיסה הזאת אני אנסה לצלם עם הגו פרו. אני פעם ראשונה משתמש בה, יכול להיות שלא יראו שום דבר.
טוב, לסיכום מדובר בטיסן מאוד מאוד חמוד. הוא זול, פשוט להטסה, קצת חריף, אבל לא משהו שאקספו לא יכול לפתור. כל עוד זוכרים למדוד את מרכז הכובד 2-3 סנטימטר לפני מה שמומלץ, מה שכן במהירות איטית לא פשוט לשלוט בו. מבחינת עמידות, הטיסן ביצע כמה נחיתות אופייניות לבנץ, לתוך השיחים, או בקנגורו על הקרקע, ושום דבר לא נשבר, לא נתלש ולא נפל. וחוץ מהבורג שנועל את הכנף שהייתי צריך לחזק, לא נגרם שום נזק. פרופ סייבר הציל את הפרופלור כמה וכמה פעמים. זווית המנוע שחששתי ממנה בהתחלה לא הפריעה, אפילו היה לי טורקרול לצד השני שהייתי צריך לתקן עם קיזוז במאזנות, אבל בהחלט ביחס לכמות הקיזוזים המעטה, מדובר בטיסן מוצלח. לסיכום, אני מאוד ממליץ, זה טיסן חביב וקטן, לא בטוח שזה מתאים להיות טיסן בגאז' כי הוא נמעך ונסרט מכל דבר, אבל זה בהחלט תוספת נחמדה לארסנל. וכדי לחגוג את המאורע אפילו כתבתי שיר. 1, 2, 3, 4. מיני מוסטנג פי 51. יו מודפאקה, טיסן אפור כחול עם שלט. יו מודפאקה, עם בנץ הטייס הפסיכופת. אמרי עשה סיבוב ואחר כך נחת. יו טס בסדר, לא מהר ולא לאט. ואם יתרסק, ידפוק שפגט, יהיה סלט. לא, לי לא אכפת להדביק אותו עוד קצת. הקליפ הזה צולם ביום חול, עוד לא שבת. בום. טייסת 51 2011 E-Fly, motherfucker.